יש כמה דברים שעכשיו אנחנו ברוך השם בתחילת שנה, התחלנו ספר בראשית, פרשת בראשית. אז יש כמה דברים שמועיל לעשות בהם תנאי פעם בשנה לכל השנה כולה. אני אמנה לכם את הדברים וכדאי להגיד אותם, כי הרבה דברים אנחנו שוכחים, והתנאי הזה למי שתופס בשיטה הזאת שזה מועיל, אז זה מועיל. קודם כל לגבי תרומות ומעשרות בשבת. כידוע, אסור להפריש תרומות ומעשרות גם בשבת וגם ביום טוב. אחד מהטעמים זה שהוא כאילו מתקן בשבת, הוא מכשיר את הדבר הזה לאכילה. לפני רגע לא יכלת לאכול אותו, עכשיו שאתה מעשר אותו אתה יכול לאכול אותו. אסור לעשות את זה לא בשבת ולא ביום טוב. מכל מקום, תקנו חז"ל שאם יאמר את נוסח ההפרשה לפני שבת ויום טוב בלשון של תנאי, הוא יגיד את זה בלשון של תנאי, אז הוא יכול להפריש בשבת ויום טוב כרגיל אחרי אמירת הנוסח. אם זה פירות של דמי, שהוא בספק האם הם דמה, מה זה דמי? דמה, יכול להיות שזה מאוסר, יכול להיות שזה לא מאוסר, אז אנחנו לא מברכים כלום. ואם זה פירות של טבל, אז טבל זה ודאי שזה לא מאוסר, אז צריך גם לברך. אז יש גם ברכה ויש גם נוסח. אז יש את הנוסח שאומרים את זה בלשון תנאי. אני בעזרת השם, בסרטון הזה אני ארשום לכם את הנוסח שם בתחתית הסרטון, כי הוא קצת ארוך, אז תראו אותו בתחתית הסרטון. דבר נוסף שכדאי לדעת לגבי הדבר הזה, עכשיו שאנחנו רוצים להפריש, אז התרומות והמעשרות האלה הם מוקצה בשבת. ומדין מוקצה, כל עוד שהם בידיים שלו, הוא יכול לטלטל אותם ולהניח אותם בכל מקום שירצה. אבל אחרי שהוא מניח אותם במקום שהוא רצה, גמרנו, אסור לטלטל אותם, כדין מוקצה מחמת גופו, ושאסור לטלטל אותו בכלל. לכן צריך לדעת גם את הדבר הזה. אז כדאי לעשות את התנאי הזה ככה שאם אנחנו ניתקל בתקלות כאלה בשבת, שעשינו תנאי פעם אחת בשנה, תופס לגבי כל השנה כולה. דבר נוסף, אישה ספרדיה, יש כידוע רוב הפוסקים והשולחן ערוך פסק הלכה למעשה, שאישה לא מקבלת שבת בהדלקת נרות שבת. אז הספרדים נוהגים כמרן השולחן ערוך, אשכנזים נוהגים אחרת, אבל הספרדים נוהגים שאישה לא מקבלת שבת בהדלקת נרות שבת. אבל זה מעיקר הדין. מכל מקום, היות ויש חולקים על הדבר הזה, בעל הלכות גדולות, הוא כותב שהיא מדליקה נרות, היא מקבלת שבת, לכן מכל מקום, כותב בילקוט יוסף, נכון שהיא תעשה תנאי פעם אחת בשנה, שהיא לא רוצה לקבל שבת בהדלקת נרות, אלא בזמן כניסת שבת ממש. מה היא צריכה להגיד? משפט פשוט. אני מתנה שאין רצוני לקבל שבת בהדלקת נרות, אלא בכניסת שבת ממש. פעם אחת בשנה, אומרת, תופס לגבי כל השנה כולה. אם היא ספרדיה, והיא גם שכחה לעשות את התנאי הזה, זה גם בסדר. יש לנו את הסברה של השולחן ערוך, אבל בכל מקום, כדי לתפוס את כל השיטות, כדאי לעשות את התנאי הזה. דבר נוסף, לגבי מתק חשמל בשבת. מתק חשמל בשבת, כידוע, הוא מוקצה. ולכן לפעמים קורה שהילד בא וטלק לחץ על המתק בשבת והדליק אור בחדר מסוים ואז מאוד קשה לישון שם, אבל אנחנו יודעים שהשעון שבת הוא עוד מעט יחבא את כל הבית, אבל יש לנו יום נוסף, אז ברגע שהבית נכבה על ידי השעון שבת אני רוצה ללחוץ על המתק כדי שהאור לא ידלק, נכון? מותר, השעון שבת חיבה, אין שום פעולה חשמלית והכל, אבל מה קורה עם המתק הזה? המתק הזה הוא מוקצה בשבת, אז איך אני יכול ללחוץ עליו? אני מדבר כמובן, עוד פעם רבותיי, לא להתבלבל שהאור מחובה לגמרי והשעון חשמל חיבה אותו. אין שום פעולה, אני עכשיו ילחץ עליו כמה שאני ארצה, לא יקרה שום דבר. איך אני בכלל יכול לגעת בו בשבת אם הוא מוקצה? אז אני עושה תנאי פעם אחת בשנה. אני מתנה, מה אני מתנה? אני מתנה שכוונתי להשתמש במתגי החשמל בשבת, ואז ברגע שעשיתי את התנאי הזה, אני הפכתי אותם ללא מוקצים. אני לא הקצאתי אותם מדעתי. הדעתי עדיין נתונה עליהם, ואז אם השעון שבת מחבא את האורות, אם השעון שבת הוא מחבא את כל האורות, ואני רוצה לחבות את האור הזה על ידי לחיצה על המתג, אני יכול לעשות את זה בשבת. אפילו שהאור דולק. לא. השעון חיבה אותו. השעון חיבה אותו. האור דולק, כן. נכון. במתג הוא דולק, אבל הוא מחובה. עכשיו רבותיי, זה לגבי כיבוי. לגבי הדלקה זה לא מועיל כמובן, כן? אפילו לא עם תנאי ולא עם שום דבר. אני מדבר לגבי כיבוי ולא לגבי הדלקה. דבר נוסף, שעון שבת בשבת. שעון שבת הוא מוקצה. הרב אליהו, זכר צדיק לברכה, היה אומר, ויד אל תיגע בו. אל תשחק, לא בזיזים ולא כלום ולא עניינים. הוא מוקצה, אבל בכל זאת, אם הוא רוצה להזיז את הזיזים בשעון שבת, לדוגמה, הוא רוצה להאריך, לקצר אסור, אלא בשביל חולה, במקום מצווה, במקרים מסוימים, צריך לבדוק כל עניין לגופו. לקצר אסור, להאריך מותר, אז הוא רוצה עכשיו להאריך את הזיזים. אבל הזיזים האלה הם מוקצה בשבת, הוא לא יכול לגעת בהם. אז מה הוא עושה? אז הוא עושה את התנאי.
אני מתנה שכוונתי להשתמש בזיזי השבת. ואז כשהוא מתנה, הם כבר הופכים להיות לא מוקצה, ואז אם הוא ירצה להאריך אותם בשבת, יהיה הדבר הזה מותר לו, וברגע שהוא עשה את התנאי, הוא יכול לעשות את התנאי הזה לכל השנה כולה. אני מתנה שכוונתי להשתמש בזיזי שעון שבת בשבת, וזה מועיל לכל השנה כולה. דבר נוסף, פמותים של שבת. כתוב שראוי לאכול במקום הדלקה. אז יש הרבה מקומות, רוצים לשים את הפמותים על השולחן. זה יכול להיות מאוד מסוכן, יש ילדים והכל. מה הבעיה? הבעיה שאחרי שהפמותים והנרות האלה נכבים, אז הפמותים עצמם הופכים להיות מוקצה. ואסור לטלטל אותם בשבת. יש בעיה לטלטל אותם בשבת, אין לנו צורך בהם. אז מה אני יכול לעשות? אני רוצה מחר כבר לפנות השולחן ולמלות ולעשות הכל. אז יכול לעשות תנאי. אני מתנה שכוונתי לטלטל את הפמותים לאחר שקבעו הנרות שדלקו בהם בליל שבת, ועל ידי התנאי הזה הם הופכים להיות לא מוקצים. זה לגבי ספרדים. האשכנזים נוהגים להחמיר שלא לטלטל אפילו על ידי תנאי. הספרדים נוהגים להקל, הרב עובדיה מביא את זה בחזון עובדיה, אפשר לעשות את התנאי הזה שברגע שהפמותים האלה נכבים הם לא מוקצים, ואז ברגע שזה נכבה אני יכול לטלטל אותם על ידי תנאי, שהתנאי הזה הוא מועיל לגבי כל השנה כולה. תנאי נוסף לגבי תפילין של רשי ותפילין של רבנו תם. יש כידוע רשי, רבנו תם זה הנכד שלו, אז יש מחלוקת בין רשי ובין סיעתו של רשי לסיעתו של רבנו תם על סדר הפרשיות, ההוויות זה נקרא. האם שני ההוויות הם באמצע, או שני ההוויות זה אחד בהתחלה ואחד בסוף. יש מחלוקת בין רשי לבין רבנו תם. השולחן ערוך פסק שמנהג העולם להניח תפילין בשיטת רשי. מכל מקום, ירא שמיים שהוא רוצה לצאת ידי חובת שניהם, הוא מניח תפילין של רשי ושל רבנו תם. הוא מניח גם של רשי וגם רבנו תם. ולכן אלה שמניחים שני זוגות תפילין, בין אלה שמניחים אותם ביחד, בין אלה שמניחים אותם אחד אחרי השני, זה לא משנה, זה שני שיטות, צריכים לעשות תנאי. ואיזה תנאי הם עושים? הם אומרים, הרי אם אני מניח את שני התפילין, כי יכול להיות שהשיטה היא כמו רבנו תם, כמו שהקדוש ברוך הוא פוסק בשמיים, שולחן ערוך פסק כמו רשי פה הלכה למעשה, אני רוצה לצאת ידי חובת שניהם, אז על מי אני מברך? על מי באמת הברכה תופסת? אז אנחנו אומרים בתנאי, אנחנו אומרים ככה, אני מתנה שאותם תפילין שהם כהלכה, אני יוצא בהם ידי חובת תפילין, והשאר הם סתם רצועות. ואז מה יוצא? אם השיטה היא כמו רשי, אז הנה, יצאתי ידי חובת רשי, והרצועות של רבנו זה כאילו לא, הכל בסדר. ואם להפך, אז להפך. ואפשר לעשות את זה בתנאי פעם אחת בשנה. פעם אחת בשנה אנחנו עושים את התנאי הזה. יש גם כתוב, המקובלים, שמוסיפים תנאי נוסף, שהם אומרים, יש מוסיפים עוד תנאי, שאם שניהם אמת, גם זה אמת וגם זה אמת, הרי הוא מתכוון לצאת בשניהם ידי חובת תפילין. יש מוסיפים גם את התנאי הזה. דבר אחרון, חידוש של הרב אופיר מלכה בספר הליכות מועד שקשור לברכות. בדרך כלל, כשאדם מברך על פרי שנמצא לפניו, הוא נמצא בבית עכשיו, והוא אכל איזה תפוח, הוא מברך עליו ברכת בורא פרי העץ. עכשיו פתאום בא לו לאכול משאר הפירות שנמצאים בבית. כרגע הם לא נמצאים לפניו. הוא לא חוזר ומברך עוד פעם. למה? בגלל ספק. יכול להיות, הוא חשב, הוא לא יודע, יש, אין, הוא נמצא בבית שלו, הוא לא חוזר לברך מספק. וזה הדין גם באדמה וגם בברכת שהכל וגם בברכת מזונות. הרמב"ם מוסיף שטוב להיזהר לכתחילה כשהוא מברך, שכבר יכוון בדעתו על כל הדברים האלה שנמצאים בבית. אם זה פירות, על כל הפירות. אם זה ירקות, על כל הירקות. ואם זה מזונות, על כל המזונות. ככה שאם הוא ירצה לאכול דבר נוסף, שלא יהיה מסובך. הנה, כבר כיוונתי, לא צריך לברך פעם נוספת. אבל בכל אופן, אם הוא לא כיוון לברך, אז הוא לא מברך פעם נוספת מטעם של ספק ברכות להקל. אבל מכל מקום, אם הפרי הוא לא לפניו, ואחרי זה הביאו, לדוגמה, בן אדם ברך על העץ, ואחרי זה פתאום מביאים לו תמרים. תמר זה נקרא פרי חשוב. למה? זה משיבת המינים. שיבת המינים שהשתפכה בהם ארץ ישראל. אז גם אם הוא לא כיוון עליו, הוא בכל מקרה צריך לברך ברכה נוספת. למה? כי זה פרי שהוא יותר חשוב מהעץ. העץ הזה שברכת עליו זה אחד, אבל התמר הוא יותר חשוב ממנו. זה נקרא מדין חשוב. או יכול להיות מציאות שבן אדם נמצא לפניו, בן אדם נמצא לפניו כרגע אגס. עכשיו פתאום הביאו לו פרי אחר, שהפרי הזה הוא חביב יותר, הוא אוהב אותו יותר. אז מדין חביבות הוא צריך לברך על הפרי, זה דינים בדיני ברכות. הוא צריך לשוב ולברך שוב. ורק אם כיוון בדעתו בפירוש, כשברך על הראשון לפתור את השני, אז הוא לא חוזר לברך שוב, וגם אם זה חביב, וגם אם זה
וגם אם זה חשוב, אם הוא כיוון בדעתו בברכה הראשונה שהוא הולך לכוון ולפתור את הכל, אז הוא לא מברך פעם נוספת. אם הוא לא כיוון, הוא צריך לברך, אבל אם הוא מכוון שהוא מכוון להוציא את זה ידי חובה, אז הוא לא צריך לברך פעם נוספת. ולכן אומר הרב אופיר מלכה, חידוש גדול, כל מי שרוצה לפתור את כל הנעל, עכשיו הוא לא ידע, הוא בבית, פעם בא לו זה, פעם בא לו מהאדמה, משהכל, ממזונות והכל, הוא אומר, והוא רוצה לפתור את הכל, הוא לא ידע, יהיה לו חביב, יהיה לו חשוב, יהיה לו משהו אחר, ועוד פעם יצטרך לברך ולא יצטרך לברך, יעשה תנאי פעם בחודש, ואם קשה לו אז יעשה תנאי פעם בשנה. מה יגיד בתנאי? אני מתנה, כשאני מברך ברכת בורא פרי העץ, או בורא פרי אדמה, או מזונות, או שהכל, אני מתכוון לפתור את כל אותו המין של עץ, של אדמה, של הכל, של מזונות, שנמצא בבית, גם החשוב וגם החביב. גם החשוב וגם החביב, וזה גם לגבי שתייה ככה. אם בן אדם שותה שתייה קלה, סתם רצה לשתות קולה, הוא בירך על השקול. עכשיו בא לו יין, יין זה משקה שהוא חשוב יותר, הוא צריך לברך עליו, זה משהו אחר. אז ברגע שעושה תנאי, ברגע שעושה תנאי פעם בחודש לדבר הזה, פותר את כל החודש. קשה לו פעם בחודש, הוא ישכח. אומר הרב אופיר מלכה בספר הליכות מועד, תעשה תנאי פעם אחת בשנה, וזה מועיל לכל השנה כולה. אז כדאי לקחת את הרשימה הזאת, ופשוט לבוא ולהגיד, הרי אני מתנה ככה, הרי אני מתנה ככה, פעם אחת לכל השנה כולה, לגבי הנרות, להגיד לאישה בזה.